אתה בסדר? אני בסדר, אל דאגה. אז תשמע, אתה יודע שנחמד לי כאן, ואיתך והכל, אבל נראה לי... אתה מבין? ואתה לא שונא אותי, נכון? כי אתה יודע שאני בחיים לא יכולה לשנוא אותך, וזה בכלל לא קשור לזה. זה פשוט אני לא יכולה להמשיך כאן איתך איך שאתה רוצה. וואי, למה אתה בוכה? זה מוזר, מוזר. רוב הגברים לא בוכים. אני עוד ברוב הגברים! חבל, ממש. חבל שרוב הגברים לא כמוך. אם אני הייתי כמו רוב הגברים, רוב הגברים היו כמוני. ואם את היית כמו רוב הגברים, אז אני הייתי כמו רוב הגברים. מה? אני תוהה. האם יש מישהו אחר? על מה לעזאזל אתה מדבר? הבאתי לך משהו. תפתחי כבר. מה זה? פותחת בקבוקים בקריית גת, 118. קניתי את זה אחרי פעם ראשונה שראיתי אותך. טוב, רועי, תראה. אולי אני אבהיר פה כמה דברים, אוקיי? אני באתי לפה להתפטר, אוקיי? אנחנו לא בדייט, אני לא יודעת מה אתה מדמיין שם בראש שלך, אוקיי? אבל באתי להתפטר וללכת הביתה, אוקיי? אז פה פשוט תביא לי את התלוש משכורת שלי וניפרד ידידים. הבנתי. את רוצה את התלוש משכורת שלי? אני אשמח, אם לא אכפת לך. כן. זה בשביל הבחורה שיהיה לה אכפת ממני באמת. שתאהב אותי על מי שאני באמת. בלי קשר לאיך שאני נראה. חושבת שאני לא מבין באמנות, שאני לא מבין באופנה, בשרברבות. חושבת שאני לא גזעי, שאני חנון, שאני פתטי. חושבת שאני חרא. אז את צודקת. אני שמפניה! Champagne.